השיר הבא נקרא מותק, וזה על סמך רגשות אישיים, כמו שעודד יודע. אם אתה תלך קדימה, אני אעזור. אם תפנה שמאלה, אני אסתכל לאחור. אם תמשיך ללכת לכיוון מסוים, אני אלך בזיגזג מאחוריך ויתפוס אותך חזק. אתה לא תברח ממני, לא תברח ממני, חמוד שלי, מתוק שלי, נשמה מדוקה. אתה לא תלך לאחרת, ותושאר רק איתי בתמונה. במסגרת, בפס הצהוב, אתה תהיה איתי ורק איתי, ולא תחשוב